אלה והכבשה, כתבה ריקי זקן. ליד כבשה ישבה אלה, כי הייתה לה שאלה. זו הייתה שצהריים, והכבשה ביקשה רק לנמנם. ולמרות הכל, אלה רצתה לשאול. שאלה אלה את הכבשה. האם כבשים, האם הם סורגים לפעמים? כי גם אלה רוצה לסרוג לסוודר שיחמם אותה בחורף, ואולי גם תלמד לסרוג צעיף לחסות בו את האורף. הכבשה העייפה הקיצה בריסיה המצמצה וצחקה בקול גדול, ואלה לא הבינה ומאוד רצתה לשאול. שתענה כבר הכבשה, האם כבשים, האם הם סורגים לפעמים? כי צמר מייצרים בשפע, והאם לסרוג יש לכבשים את הידע? כי גם אלה רוצה לסרוג כובע צמר, ופונפון לו מחייך, שיחפה לה את האוזניים, שיטפטף לו גשם משמיים, כי חורף מתקרב. אמרה הכבשה לאלה, טוב בסדר, אלמד אותך לסרוג סוודר. ובתמורה, את תהיי לי חברה.